האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. הנשיא קלאוס יוהניס אישר את מינויו של ניקולאי מוגה לתפקיד שר הפנים ושל רמונה מנסקו לתפקיד שרת החוץ ביום רביעי, כששניהם הושבעו לתפקיד. ניקולאי מוגה, סנטור קונסטנצה לשעבר וסגן נשיא הסנאט לשעבר בלשכה הקבועה, החליף בתפקיד הנהגת משרד הפנים את קרמן דן, שהגישה את התפטרותה. רמונה מנסקו הצטרפה למפלגת אחדות ליברלים ודמוקרטים, שותפה בממשלה ב-2017. לפני כן היא החזיקה בתפקיד שרת התחבורה. חברת פרלמנט אירופי משנת 2007, רמונה מנסקו מונתה בראש משרד החוץ במקומו של תיאודור מלשקנו, שהודח מתפקידו. באמצעות צו נשיאותי נוסף מיהי פיפור, מונה לסגן ראש הממשלה ליישום השותפויות האסטרטגיות של רומניה. נשיא רומניה קלאוס יוהניס אישר את החוק בנוגע לבחירות המקדימות ובאמצעות הדואר עבור הרומנים הנמצאים בחול, שמקנה לאלה את הזכות להצביע במהלך שלושה ימים, על מנת למנוע מצב דומה לזה שאירע בבחירות לפרלמנט האירופי ב-26 במאי, כאשר אזרחים רבים לא יכלו להצביע בשל תורים ארוכים מאוד. על פי החוק, אזרחי רומניה הנמצאים מעבר לגבולותיה יוכלו להצביע הן באמצעות הדואר, הן בבחירות המקדימות, מיום שישי עד יום ראשון. ביום האחרון קיימת האפשרות להערכת ההצבעה עד לשעה 24 חצות עבור המצביעים שנמצאים במתחמי הקלפיות או בתורים שמחוץ להם. הנוהל יחול גם בקלפיות ברומניה. על מנת להצביע בדואר, על המצביעים הנמצאים בחול להירשם בפנקס הבוחרים הקבוע בחול באמצעות טופס מקוון הנמצא באתר רשות הבחירות הקבועה, אליו יצורף העתק סרוק או צילום תעודת הזהות. הרומנים שבתפוצות יוכלו להירשם החל מיום ראשון בפלטפורמה www.votstrainatate.ro. האתר מופעל על ידי רשות הבחירות עבור רישום טוב יותר של הרומנים הנמצאים בחול, על מנת שאלה יוכלו לקבל מידע מהימן יותר בקשר להליך הבחירות. גם משרד הרומנים בתפוצות החל במסע הסברה, שבו הודיע לאחרונה כי מעל ל5.5 מיליון רומנים יצאו מרומניה. יחד עם הרומנים שבקהילות ההיסטוריות, מספר הרומנים החיים מחוץ לגבולות רומניה מתקרב ל10 מיליון, על פי נתונים מ-70 יצגויות דיפלומטיות של רומניה, אשר רוכזו על ידי משרד הרומנים בתפוצות. לדברי השרה נטליה אינטוטרו, הסיבות השכיחות ביותר לעזיבתם הן מחסור חומרי יומיומי, הכנסות קטנות, מחסור במקום העבודה ההגון, פוליטיקאים באיכות ירודה ושחיתות. השרה הודיעה גם כי המשרד מכין הצעת חוק בנוגע לשילובם החברתי מקצועי מחדש של רומנים שבגנתם לחזור לרומניה, שתוגש לפרלמנט בספטמבר. בנוסף, באוגוסט יחל השלב השני של הקמפיין הארצי מידע בבית, בטיחות בעולם, המיועד לידי האזרחים רומנים מראש, לפני שיקחו החלטה לעזוב את רומניה, אך גם את אלה שהיו רוצים לחזור הביתה. רומניה נתונה ל-11 הליכי הפרה מטעם הנציבות האירופית בשל הכישלון המערכתי בכל הנוגע למעקב על זיהום הסביבה, שירותים פיננסיים, הטמעת תקנים לשימוש בנשק חם והגירה בלתי חוקית. הנציבות התריעה את בוקרסט ביום חמישי כי לא הסירה את ההגבלות החלות על סחר בגז טבעי בין המדינות החברות, כנדרש על פי הכללים האירופיים. ממשלת האיחוד קבעה כי באמצעות התיקונים שהובאו לחוק האנרגיה, נותרת החובה למכור גז טבעי בעדיפות בשוק הפנימי, מה שמהווה הפרה של זכויות האיחוד האירופי ויוצר חסמים בלתי מוצדקים לייצוא הגז מרומניה. המשרד להגנת הסביבה בבוקרסט מסר כי יעשה מאמצים לפתור בדחיפות את הבעיות בנושא. הליך הפרה נוסף נפתח בגין אי החלטן של התקנות האירופיות בנוגע למאבק בהתהללות מינית בילדים, בניצול מיני של ילדים ובפורנוגרפיית ילדים. הרומני קורנל פרוצה, בעל קריירה בדיפלומטיה מזה 20 שנה, מונה לתפקיד מנכ"ל בפועל של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, עד למינוי מנהל כללי. המינוי בא בעקבות פטירתו של ראש המוסד המדובר, יוקיה אמנו, בתקופה של מסע ומתן דיפלומטי אינטנסיבי בנוגע לתיק הגרעין האיראני. קורנל פרוצה היה רכז בכיר בסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, מנהל המטה של יוקיה אמנו. בתקופה 2007 עד 2012, הוא החזיק גם בתפקיד נציגה הקבוע של רומניה בארגונים הבינלאומיים בווינה. סגנית אלופת רומניה בכדורגל, מועדון כדורגל סטאו בוקרסט, הביסה ביום חמישי במשחק חוץ, בתוצאה 3-0, את הקבוצה הארמנית מועדון כדורגל אל אשקרט, במשחק הראשון בסבב השני של הליגה האירופית. עוד במשחק חוץ,
צ'סאו קריובה בדרום הערב, סיימה משחק גומלין בתוצאה 0-0 מול מועדון ספורט הונווד בודפסט מהונגריה השכנה וזוכת גביע רומניה ויטור קונסטנצה בדרום מזרח, הובסה על ידי הקבוצה הבלגית KAA ג'נט. ביום רביעי, אלופת רומניה, צ'פרה קלוז' הביסה במגרש ביתי בתוצאה 1-0 את הקבוצה הישראלית מכבי תל אביב בסבב השני של מוקדמות ליגת האלופות. משחקי הגומלין מתוכננים לשבוע הבא.